שלום לכולם, שמי אגר, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. היום אנחנו נדבר על השימוש במטלאב קומפיילר. אז מה נעבור היום? נתחיל בהסבר על כלי הדיפלוימנט שלנו ולמה נועד השימוש בהם, נמשיך על הסבר יותר ספציפי בנוגע ליכולות של המטלאב קומפיילר, ונראה שתי דוגמאות לדיפלוימנט, הראשונה היא יצירת קובץ סטנדלון, והשנייה שיתוף אפליקציה בדפדפן ווב. באמצעות MATLAB ניתן לפתור בעיות רבות במגוון רחב של נושאים, כמו Data Analytics, בתחום הפיננסי, תחום עיבוד תמונה, Control Design. אבל אחרי שמימשתם את הרעיונות שלכם בקוד, איך אתם יכולים לשתף את הרעיונות האלה עם אנשים שאין להם MATLAB? בדיוק בשביל זה נועדו כלי הדיפלוימנט שלנו, בואו נכיר אותם. הקבוצה הראשונה שנכיר שייכת לכלי הקומפיילר, כאשר הקומפיילר SDK הינו תוסף לחבילת כלים זו. המטלאב קומפיילר מאפשר לכם לשתף את האפליקציה שלכם שנכתבה במטלאב ללא קשר לסביבה נוספת. תוכלו לשתף את האפליקציה שלכם כסטנדלון על מחשבי PC, כאקסל אדינס המאפשר הטמעה של האלגוריתם שלכם בגיליונות אקסל, ושיתוף בפלטפורמת הדופ המיועדת לעבודה עם ביג דאטה. לעומת זאת, המטלאב קומפיילר SDK מאפשר לכם לבצע אינטגרציה של אלגוריתם המטלאב שלכם עם סביבות אחרות כמו C, C++, Java, C# ופייתון. וכך הכלי נועד לשיתוף בין אנשים המפתחים במטלאב לבין אנשים המפתחים בסביבות השונות. הקומפיילר SDK עוטף את קוד המטלאב שלכם בהתאם לסביבה המתאימה, וכך מתאפשר השיתוף. לצורך הפעלת קוד המטלאב, בין אם זו אפליקציה שאני משתפת אותה כקובץ סטנדלון, ובין אם מדובר באינטגרציה של סביבות אחרות, יש צורך במנוע מטלאבי שירוץ מאחור ויאפשר שימוש בכל היכולות של המטלאב. המנוע הזה נקרא MATLAB Runtime. אציין שמטלאב ראנטיים, הנקרא גם MCR, ניתן להורדה חינמית באתר של MATWORKS. אפשרות נוספת לדיפלוימנט תעשה באמצעות המטלאב קודר. בעזרת המטלאב קודר ניתן להמיר קוד הכתוב במטלאב לקוד הכתוב בשפת C. הרבה פעמים נרצה לבצע את ההמרה הזו כאשר נרצה להטמיע את הקוד שלנו בחומרה. אני לא ארחיב על המטלאב קודר, אבל אני רק אדגיש את ההבדל המהותי בשימוש במטלאב קודר לעומת המטלאב קומפיילר SDK. המטלאב קודר ממיר את קוד המטלאב לקוד C, ובכך מאפשר לעבוד עם קוד C שבראשיתו נכתב במטלאב. לעומת זאת, מטלאב קומפיילר עוטף את קוד המטלאב שלכם, ובכך מאפשר להשתמש בו בסביבות השונות, אך הקוד עצמו לא השתנה ועדיין כתוב במטלאב. בצורה כזו עדיין ניתן לנצל את היכולות והפונקציונליות של המטלאב. בעזרת כלי הדיפלוימנט שלנו, אנחנו יכולים לשתף את התוכנות שכתבנו עם קולגות מהצוות ומהארגון שלנו, או עם קולגות לא מהארגון שלנו, משתמשים ולקוחות. ומה שחזק בכלי הזה ומשותף לכל מי שאנחנו מעבירים אליו את הקוד, זה שלכולם אין מטלאב על המחשב. אבל הם יכולים להריץ את התוכנית כאילו היה להם מטלאב על המחשב. אז בואו נראה מה היתרונות בלבצע דיפלוימנט לקוד המטלאב. דבר ראשון, בתצורה כזו אתם יכולים לשמור על הקוד שלכם, כלומר אתם יכולים לשתף את האפליקציה שלכם, נגיד כסטנדלון, וכך הקוד לא ייחשף. יתרון של ה-SDK זה שאתם יכולים לבצע אינטגרציה של הקוד שלכם עם סביבות אחרות, וכך לנצל את הפונקציונליות ויכולות הוויזואליזציה השונות של המטלאב. בצורה כזו, צוותים עובדים יותר טוב ביחד ואפשר להעביר מידע בקלות אחד לשני, ובכך לחסוך זמן, בדיקות ועלויות מיותרות. וכך, ניתן לנצל את יכולות הארגון שלכם ולשתף פעולה בין כל האלגוריתמים השונים. אז אחרי שהכרנו בקצרה את כלי הדיפלוימנט שלנו, והרעיון העומד מאחורי השימוש בהם, נתעמק בשימוש במטלאב קומפיילר. אז כפי שכבר ציינתי, בעזרת המטלאב קומפיילר ניתן
לייצר אפליקציות סטנדלון, אדינס עבור אקסלים ורכיבים היכולים להיות משותפים בווב. ועכשיו בואו ניגש אל הפרקטיקה ונראה איך אנחנו יכולים לארוז אפליקציה ולייצר קובץ סטנדלון. אז ניגש למטלאב. פתחתי אפליקציה שנכתבה באפ דיזיינר, שמה שהיא עושה זה מציגה לנו את ההיסטוגרמה עבור אותה תמונה נבחרת, היסטוגרמת הרד, גרין ובלו. כעת במידה ואני בוחרת, כמובן תמונה אחרת, ההיסטוגרמות השתנו בהתאם. זו האפליקציה שברצוני לקמפל. אז אני נכנסת אל המטלאב קומפיילר, תחת האייקון אפליקיישן קומפיילר, ואני מוסיפה את אותו קובץ ML App לתוך האפליקציה. אני יכולה להוסיף פה כל מיני פרטים אודות האפליקציה שלי, ואני יכולה להחליט שהרנטיים שדיברתי עליו קודם לכן, יהיה כחלק מהפאקג', runtime included in package, או יהיה כחלק מתהליך ההורדה של האפליקציה. כמו כן, אני יכולה להוסיף עוד תיקיות שיקומפלו ביחד עם האפליקציה, ולבסוף אני לוחצת על פאקג' ומקמפלת את האפליקציה. בסיום אנחנו מקבלים תיקיות, אותם אנחנו יכולים לשתף עם הלקוחות שלנו, להתקין את אותה אפליקציה, ולראות אותה פועלת כסטנד אלון, כאשר מאחוריה עומד ה-MCR, המנוע המטלבי, המריץ את כל הפונקציונליות של המטלב. אז נסכם את שלושת השלבים העיקריים מתהליך בניית האפליקציה ועד הקימפול. אז השלב הראשון הוא כמובן בניית האפליקציה במטלב. השלב השני, קימפול האפליקציה על ידי המטלב קומפיילר. אציין שיש שתי דרכים שניתן לקמפל. הראשונה זה דרך הממשק האינטראקטיבי כפי שראינו, והשנייה זה פקודת MCC מהקומנד ווינדו. השלב השלישי, אחרי שיצרנו את הקובץ האקזה, זה שליחת הקובץ ללקוח, כאשר הלקוח צריך להתקין מטלב רנטיים, התואם לגרסת המטלב בה קומפלה האפליקציה. כך הוא יכול להריץ את האפליקציה מהמחשב שלו ללא מטלב מותקן על המחשב. פלטפורמה נוספת שבה ניתן לשתף את האפליקציה זה דרך הווב. הווב אפ קומפיילר פותח בגרסת ה-18A. בפלטפורמה זו, בניית האפליקציה חייבת לעשות דרך האפ דיזיינר. לאחר קימפול האפליקציה על ידי הווב אפ קומפיילר, נקבל קובץ עם סיומת CTF. קובץ ה-CTF המופק מועתק לספרייה יהודית בשרת המטלאב ווב אפס, כך ניתן לשתף את ה-URL עם משתמשי הקצה. כעת הם יכולים לגשת לדפדפן ולהשתמש באפליקציות שהעלינו לשרת. אציין שבגרסת ה-2020A החדשה ישנו כלי חדש, Web App Server, שדרוג משמעותי של ה-Web App Compiler. בכלי החדש יש אימות משתמשים שנכנסים לאפליקציה על ידי שם משתמש וסיסמה. אין הגבלה של מספר המשתמשים וניתן להעלות גם מודלים של סימולינט. כעת נראה דמו הממחיש איך ניתן להעלות אפליקציות לווב. את האפליקציה ניתן לקמפל או דרך הווב אפ קומפיילר הנמצא תחת האפס או דרך האפ דיזיינר תחת שר ווב אפס. כעת אנחנו מקמפלים לקובץ CTF שבסופו של דבר יעלה לדפדפן האינטרנט. הסברים על התקנת הווב אפ סרבר כמובן ניתן למצוא בדוקומנטציה באתר של מאטוורקס. כעת לאחר ההתקנה כל מה שנותר הוא לפתוח את השרת, להעלות את הקובץ CTF לתיקייה המתאימה ולהריץ. כעת נוכל לפתוח את האפליקציה בתוך הדפדפן על ידי Open Home Page. זהו הדפדפן המרכז בתוכו את כל האפליקציות שיצרנו והכנסנו לתוך התיקייה המיועדת. נוכל לפתוח את האפליקציה. ולהריץ אותה כאילו הייתה לנו על המחשב. אז נסכם את תהליך הדיפלוימנט דרך הווב אפס. לפני התהליך אנחנו כמובן מבצעים תהליך התקנה של השרת.
לאחר ההתקנה, אנחנו יוצרים אפליקציה באמצעות האפ דיזיינר. מקמפלים את אותה אפליקציה ומקבלים קובץ CTF, אותו אנחנו מעבירים לתיקייה יהודית בשרת. ולבסוף, מעבירים את ה-URL אל משתמשי הקצה שיכולים כעת להריץ את האפליקציה בדפדפן. אז נסכם. תחילה ראינו את כלי הדיפלוימנט המוצעים לנו, הבנו את המשמעות של כל אחד מהם, וסקרנו את היתרונות בשימוש בהם. לאחר מכן התמקדנו במטלאב קומפיילר ויצירת קבצי סטנד אלון, ראינו דוגמה מעשית ולמדנו אודות ה-MCR. ולבסוף הכרנו דרך נוספת לשיתוף האפליקציה, דרך הווב, והצגתי לכם את תהליך העבודה כאשר רוצים לעבוד עם שרת הווב. אם אתם מתחילת הדרך ועדיין לא התנסיתם בבניית אפליקציות, תוכלו להיכנס לסרטון שלנו על בניית אפליקציות בסביבת האפ דיזיינר. הקישור נמצא מתחת לסרטון הזה. מופיע שם גם קישור לדוגמה של מאטוורקס העוברת איתכם שלב אחר שלב בשלבי הקימפול. מידע נוסף אתם יכולים למצוא באתר של מאטוורקס ובדוקומנטציה. כמובן, אתם יכולים גם למצוא בבלוג שלנו של סיסטמטיקס מידע שמתעדכן לעתים תכופות. לגבי אירועים, אז יש אצלנו באתר של סיסטמטיקס וובינרים מוקלטים וובינרים שעתידים לבוא. אתם מוזמנים לצפות ולהסתכל, יש הרבה מאוד חומר. גם באתר של מאטוורקס יש וובינרים רבים וסרטונים מגוונים, אתם יכולים לצפות ולהתרשם. וכמובן, כל מי שנמצא אצלנו בהחזקה מוזמן לפנות אלינו בטלפון או באתר ולפתוח קריאות תמיכה. מוזמנים להירשם לערוץ יוטיוב שלנו ולקבל עוד תכנים. תודה שצפיתם בנו.